בשנת 2012 נאלצתי להרדים את נינה, הבת הביולוגית שלא ילדתי. היה לה סרטן גרורתי בכל הגוף. בדיעבד הבנתי שזה היה מהלך שהסיט את מסלול חיי. עזבתי את הבית, את העבודה, את העיר, ובהתראה של 5 ימים יצאתי לג'וב בקוסטריקה. כמה חודשים אחר כך אבא שלי שאל אותי, התקשר ושאל, אם אפשר להעביר לי את החפצים לאחסון, ואני עניתי לו, הלוואי והכל היה נשרף. לא נשרף. בעודי משתכשכת במרחצאות חמים בקוסטריקה, הבנתי כמה דברים. הבנתי שאני מתגעגעת מאוד לנינה, אבל הלב שלי עוד לא פנוי לאמץ כלב חדש. הבנתי שאני לא מתבייתת, מעולם לא הרגשתי בבית, באף בית, והבנתי שאני רוצה להיות חופשייה ולנדוד, אבל איך אני הולכת לעשות את זה? ואז התקשרה אליי אמא של הכלבה פיצי, והציעה לי לשמור עליה בזמן שהיא תהיה בחופשה בחול. באותו רגע הבנתי שככה אני הולכת לעשות את זה. אני אשמור על בעלי חיים בבתים שלהם בזמן שההורים שלהם בחול, ואנדוד כל כמה ימים בין בתים. סך הכל שמרתי על 43 כלבים, מעל 50 חתולים ו3 תרנגולות. אגב, האמא והבת לא מסתדרות, אז כדאי להפריד ביניהן בלול. עברתי בית כל כמה ימים, ובסך הכל שמרתי על כמעט 60 בתים בלמעלה מ3.5 שנים. בכל בית המתין לי דף ההוראות לשמירה על בעל החיים, ואצל החתולה קצלה הזמינו אותי, שמרתי עליה 5 פעמים, ובכל פעם הזמינו אותי לשבת איתם ולהקריא את הוראות ההפעלה. בפעם החמישית ביקשתי מהם אישור לצלם והם הסכימו. אוהבת מאוד לשתות מים זורמים מהברז בכיור השמאלי שבחדר האמבטיה בקומה העליונה. פעם או פעמיים ביום שתשתה מים זורמים. לפעמים מתיישבת ליד הברז ומחכה שיפתחו. לפעמים כשנכנסים לאמבטיה היא רצה ומתיישבת על השיש ליד הברז. אוהבת ללקק ישירות מהזרם, לא חזק מדי ולא חלש מדי. אוהבת ללקק גם את המים הנאגמים כשיש רשת, היא מנקזת באיטיות רבה. צריך לזכור לסגור את הברז. בגלל הניקוז האיטי, המים עלולים לעלות על גדות הגיור ולגלוש. לזכור, לזכור. זה קרה לי ולקח לי שעה לייבש את כל הקומה. במקרה מצוקה אפשר לפתוח את המכסה האפור של הביוב, שליד האמבטיה, ולגרוף לשם את המים. מגב, יש במקלט. עם אורך החיים הזה הבנתי שהתפנה לי זמן, והחלטתי לחזור ללמוד, לימודי המשך באומנות במדרשה. עוד הבנתי שכיוון שאין לי בית, אני לא מזמינה אורחים, ובטח שלא בחורים זרים. אז החלטתי באחת ההגשות במדרשה לארח במה שכן יש לי, והזמנתי את החבר'ה להתארח אצלי במכונית. הכנסתי אותם בסבבים של 3-4, הגשתי בירה ובמבה, וככה הקפנו את הכיכר במדרשה סיבוב אחרי סיבוב. בין שנה א' לב', מישהו הציע שניסע למדבר ליומיים ונציג את העבודות לסיכום שנה. כל האימהות ל2 ו3 ילדים מצאו להם מיד סידור, ורק אני, החופשייה, אמרתי, אני לא אוכל להגיע, אני שומרת על טוקית. באותו רגע הרגשתי שנכשלתי, שכל מה שהתהדרתי בו במשך אז היה 3 שנים, התרסק לי מול הפנים, ושאני צריכה להגדיר לעצמי מחדש מהו חופש. התחלתי לנסוע אל המחסן, ובאקט אובססיבי הוצאתי ארגז אחרי ארגז והתחלתי לצלם את כל החפצים שלי. חפץ, חפץ, את כל מה שהיה לי. המשקפת הזו ראתה ימים יפים יותר וגם בריכות. אני שוחה כבר 15 שנה מאז תאונת דרכים שעברתי. היום אני בדרגת בת ים. רון ואני התחתנו בשנת 2004. את הוידאו לא יצא לנו לראות, כיוון שנפרדנו עוד לפני שהוידאו הגיע. אני יודעת שאתה פה, אז היי רון, איזה כיף שבאת. ב-99 טיילתי בהודו והתגלגלתי לפונה. יש כאלה שעד היום מכנים אותי אורג'ה, השם הסניאסי שלי. את הספר ילדים מבשלים קיבלתי בגיל 12, כשעוד היה לי עתיד במטבח, ובגיל 29, כשהמצב היה ברור. מנת הבית שלי זה טוסט חמאת בוטנים. וכך צילמתי חפץ, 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 חפץ את כל מה שהיה לי, בחלוקה למה שנשאר איתי ומה שמשוחרר. אבל איך משחררים?
אז התקשרתי לקרמטוריום ושאלתי אותם אם אני יכולה לשרוף את כל החפצים שלי אצלם, והם ענו, אנחנו מצטערים, אבל אנחנו שורפים רק בני אדם. זאת אני הישנה, אמרתי להם. לא עזר לי. ובעצם זוהי נקודת החיבור בין החיים שלי לבין האומנות. בתערוכת הסיום הקמתי מיצב דמוי ארון מאולתר מארגזי הקרטון שהיו במחסן. את החפצים שלי עטפתי כמתנות לא מפתות במיוחד בצבע נייר אחיד, והצעתי אותם למבקרי התערוכה כמתנות. הם מצידם ניסו לקחת את המתנה הכי שווה, אבל איך הם יכולים לדעת כשהכל עטוף? העבודה מתחה ביקורת על תרבות הצריכה והפילה את המבקרים בפח כשגרמה להם לקחת חפץ שהם כלל לא צריכים. ג'אנק של אחד הוא מתנה מרגשת לאחר. אחרי שגמרתי לחלק את כולי, פניתי לאנשים אחרים שביקשו לעבור איתי את התהליך. וככה מילינו ארגז בחפצים ובזיכרונות. בסיום המפגש צילמתי אותם עם החפץ שהיה להם הכי קשה ושהם הכי רצו לשחרר. הפנטזיה שלי היום היא לצאת במסע עם אוטו גלידה, דה גיפט קאר, מצפון ועד דרום, לאסוף חפצים ולחלק מתנות. ואני? אני גרה במאורה קטנה, לא מרגישה בה בבית, ועדיין חושבת שיש לי יותר מדי חפצים. תודה.